אני רוצה שתדמיינו את עצמכם בשדה ענקי של פרחים, מלא פרפרים מסביב, ציפורים מצייצות, השמש זורחת בשמיים, אבל אתם בתוך אקווריום זכוכית, אטום וסגור, ולא יכולים ליהנות משום דבר מהיופי המושלם הזה. איך הייתם מרגישים? ככה בדיוק מרגיש בן אדם שלא עובד בתשוקה. הוא יודע שיש לו כוחות הרבה יותר גדולים, אבל הוא לא יודע מה הם. הוא כן יודע שהוא לא מביא אותם לידי ביטוי. ככה אנחנו אלופים בלהגיד מה אנחנו. להיות בינוני ולא להיות בשיא שלנו זה אחד הפחדים הכי גדולים. אנחנו מרגישים שם תחושת אכזבה ופספוס והחמצה מטורפים. אם הייתי אומרת לכם שיש לי את המפתח לצאת מהאקווריום, יש דרך לגלות את התשוקה שלכם בעבודה. אין מצב שלא הייתם קופצים על ההזדמנות. אני רוצה להזמין אתכם להדרכה חינמית, מפחד להגשמה. ניתן לכם את הדרך לעשות את הפריצה המקצועית שלכם ב5 שלבים ולפתוח חלון הזדמנויות חדש לעבודה משמעותית ומלאת סיפוק ושמחה. אז בואו תצטרפו אליי להדרכת זום ב-28.5.